שמי אסף טפירו. הייתי בבסיס לוחמה וצניחה של צנחנים, ושם לראשונה שמעתי את המושג הזה, סיאנסים. בסיאנסים שעשינו, הרבה פעמים הגיע לנו זמר מהעבר בשם זוהר גור. היה מופיע לנו המון המון המון. שאלנו אותו איפה שהוא נמצא, הוא אמר שהוא נמצא בין שמיים לארץ, אין לו דין, לא דנים אותו, בגלל שהוא נטל את הנפש של עצמו, ומי שמתאבד, אז אין לו דין שם בשמיים למעלה. אחד מהסיאנסים שעשינו, הוא ירד. הוא אמר שנמצאות פה מספר נשמות שהם באו ממקום מאוד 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 קשה. שאלנו מי אלו הנשמות, יש להם רשות לדבר, ואז הכל זזה. והיא אמרה כן, אנחנו יכולות לדבר. אחת מהם אמרה שהיא היטלר, נשמה אחת אמרה שהיא אייכמן, והנשמה השלישית אמרה שהיא מנגלה. שלושה נשמות שבמשך ערב שלם הם ניהלו מלחמה, ויכוח בתוך עצמם, מי רצח יותר ממי ומי מי רצח בגלל מי ומי אשם יותר ממי. כל אחד ניסה להפיל על השני את האשמה. הם שמה למעלה, הם יודעים שהם עשו דבר מאוד מאוד רע, הם אומרים שהם עשו שליחות, שזו הייתה גזרה, אבל הם הקשו, הם עשו את זה מתוך אהבה כבר. ואותו אחד שהנשמה שהזדהתה בתור היטלר אמרה שהיא לא אשמה בכלום. זה השניים האלה, הם עשו, הם הוציאו לפועל את הדברים, הם בעצמם ביצעו את זה. הוא הידיים שלו נקיות, והם התחילו להרשים אחד את השני שם, עד שניתלה להם הרשות כבר מי לדבר. יש להם באר שחת, זה מה שהיטלר אמר, שהוא נידון לבאר שחת, והשניים השניים, יש להם דין של צל מוות וצייה. לא יודע מה זה, לא יודע איפה זה, לא יודע כלום. היינו קצת חכמולוגים שם, במהלך הסיאנסים. אחת הפעמים שירדה שם הנשמה של זוהר גוב, הוא אומר שמאוד טוב לו לרדת. זה מבריח אותו מהמקום שהוא נמצא שם. שאלנו אותו מה הדין שלו, הוא אמר שמקים אותו. יש שם מכת מלאכים שמקים אותו. הוא בין שמיים לארץ, אין לו דין. לא רוצים אותו, הוא דחוי. הוא נטל נפש, לא רוצים אותו בשמיים למשפט בכלל. הוא בורח מהם, הוא פשוט בורח מהם. שאלנו אותו, תגיד, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? וברגע ששאלנו את זה, הכוס התפוצצה לנו בפנים. פשוט התרסקה לנו לחתיכות. מאוד מאוד פחדנו, שמנו כוס אחרת. והכוס הזאת אמרה, אסור לכם לשאול, אסור לכם לשאול, אסור לכם לשאול, שלוש פעמים. הבנו שזה דבר שאסור לחקור אותו. אמרנו, אנחנו יכולים לשאול שאלות אחרות, אנחנו יכולים לשאול על אנשים מסוימים. הוא אמר לנו, כן. שאלנו אותו, ישו, מה קורה איתו שם למעלה? הוא ענה לנו תשובה כזאת מאוד מאוד שהפחידה אותנו. הוא אמר שכל הנשמות שמגיעות שם, לא משנה לאן הן מגיעות, הן מקבלות את המשפט, מקבלות את הדין שלהן, כמובן חוץ מאלה שהתאבדו כמוהו. הוא אמר שאותה נשמה של אותו יהודי שקראו לה יהושע, אין לה מחילה, הוא כופר באמת גם שם, ככה הוא אמר. גם שמה הוא כופר באמת. הוא אומר שכל הדת שקמה לאחר מותו, זו האמת. הוא לא רוצה לשוב בתשובה, הוא כופר באמת. שאלנו אותו, אבל יש את קורח, נכון? מהתורה יש את קורח. הוא אמר קורח במדרגות יותר גבוהות ממנו. הוא כופר באמת, והוא ממשיך לאחוז בזה שם. באחד מהסיאנסים שעשינו, ישבה איתנו שם גלית, אותה גלית. ובתחילת הסיאנס, הגיע שוב פעם זוהר רגוב ואמר, אני מדבר בשם הסמ"ם עכשיו. אמרנו לו, מה זה סמ"ם? אתה ראשי תיבות? הוא אמר לו, אני מדבר בשם השטן. הוא מבקש שהגלית תצא מהחדר. אמרנו לו, מה השטן? מי הוא בכלל? מה הוא? מה זה בשם השטן? אתה מסתלבט עלינו? הוא אומר, אל תדברו בצורה כזאת, שתצא מהחדר. אמרנו לה, טוב, קום יצאי. היא אמרה, לא, אני לא יצאת, אני כאן. אמרנו לה, למה חשוב שהיא תצא? ואז הכוס זזה לנו שלוש פעמים לספרה שש, הוא אומר שעכשיו השטן נמצא כאן בתוך הסיאנס, והוא מדבר מתוך הגרון של השטן. אמרנו לו, מה הוא אומר? הוא אומר שהיא עובדת את השקר. אמרנו, מה זה עובדת את השקר? היא אומר שהיא עובדת אותו, היא מכת השטן, היא מהכת שלו, והכל שקר. הוא מבקש שהיא תעוף מפה. היא לא רצתה לקום. אותה גלית, באותו רגע שהיא אמרה שהיא לא קמה, ברגע אחד עפה לתוך הקיר והתחילה לרדת לדם מהאף ומתוך העיניים. אנחנו שאלנו אותו מה זה, הוא אומר שהשטן מתעבר בה. התחננו שהוא יעזוב אותה.
הוא אומר שהוא מוכן לעזוב אותה, בתנאי שהוא ייכנס באיבור באותו איתי. בכוח של סמך מם ייכנס באותו איתי. כי היא שולטת בו. היא עשתה איזה כוחות כישוב, שהיא יצרה איזשהו מטבע ששייך אל השדים. כל ערב הייתה שמה לו את המטבע, חוקקת לו אותה כאן במצח, וכל מה שהיא הייתה מצווה עליו הוא היה עושה. הוא המשרת שלה. ניסינו להתחנן, שיפסיק לה לעשות לרע, שיעזוב את איתי. הוא לא היה מוכן. הוא אמר ש... 24 שעות הוא חייב להיכנס בתוך איתי, וככה זה היה. הוא פגע בעצמו, הוא עלה על הגג של הבסיס וניסה לקפוץ ועצרו אותו. הוא חתך את עצמו בידיים עם סכין, הוא היה סכנה לעצמו. ואחרי 24 שעות הכל היה בסדר איתו, כאילו שום דבר לא קרה. אני רוצה לספר את הסיאנס האחרון, שהוא הסיאנס שהכי השפיע עלינו. גרם לנו קל להפסיק. זה היה ב-22 לינואר 1995, במוצאי שבת. זה כל כך בראש שלי, כי משם הכל התחיל. שם הפסקתי את הסיאנס ומשם הכל התחיל. כל הצרות של החיים שלי. ישבנו שם באותו לילה, קבוצה של 30 מטומטמים, ומתחילים לעשות סיאנס. יורדות רוחות טוט, יורדים נשמות, ואנחנו מדברים ומדברים אל תוך הלילה. פתאום יורד לנו רוח של זוהר ארגוב. הוא אומר לי, יש לי בשורה, בשורה רעה בשבילכם. הוא אומר, אני יכול לדבר, אבל כמה שאפשר לדבר. כי אסור לי לדבר את מה שאני רוצה לדבר. מי איתך? הוא אומר, עשה מחמם פה איתי שוב פעם. הוא אומר, קרב גדול, הרבה דם. אמרנו, מה אתה מדבר? הוא אומר, תרשמו, 22, קרב גדול, 9. אמרנו לו, מה אתה עושה לנו פה? חידות? מה זה הדברים האלה? תדבר איתנו. הוא אומר שהוא עולה למעלה, הוא לא יכול יותר לדבר. לפני שסיימנו את הסיאנס, הוא נתן לנו שמות של אנשים. אמרתי, תתקשרו אליהם, תגידו להם שלא יצאו מהבית, כי זה מסוכן להם. ניסינו להתקשר אליהם מכל השמות שהוא נתן לנו, לא הצלחנו להשיג אותם בטלפון, אחד ישן, אחד יצא. כל אחד וסיבותיו. 22 שמות שהוא נתן לנו. הגיע השחר, הסתיים הסיאנס. אנחנו מתרעננים, הולכים לסדר יום שלנו. מדליקים את הרדיו, קצת מוזיקה, כל אחד עם החיילים שלו. מגיע שעה 9 בבוקר, כל דממה ברדיו, ומודיעים שם על פיגוע. פיגוע גדול בצומת בית ליד. שלום רב לכם, אנחנו כאן בערוץ 2 במתכונת שידורים מיוחדת ובמהדורה מורחבת בעקבות הפיגוע בצומת בית ליד. אנחנו מתחילים ומספרים את הסיפור הנורא הזה מחדש ומסכמים את האירועים הקשים של היום. תחנת האוטובוסים בצומת בית ליד אחרי הפיגוע. הרס רב, הרוגים מפונים ממקום הפיגוע. חבלני משטרה בודקים האם הוטמנו מטעני נפץ נוספים. חיילים וחיילות שמתקשים לעצור את בחיים. זה מה שנותר. שתיים חיילים שנהרגו. 22 חיילים, 22 החברים מהבסיס, שהשמות שלהם נתן לנו אותם לילה לפני. הייתה לנו אשמה מאוד גדולה, לקחנו על עצמנו את המוות שלהם. שם החלטנו שלא עושים יותר סיאנסים, מספיק לנו, אנחנו אשמים. מתו בגללנו 22 חיילים. כל השירות שלנו היה לא פשוט. לקחנו על עצמנו את המוות של החברים. הוא ביקש מאיתנו להעביר מסר מאוד מאוד חשוב לעם ישראל. כל פעם ששומעים את השירים שלו בחפלה, במסיבה מעורבת, שירים עם ריקודים, קלות ראש, לא בצניעות, זה גורם לו לצער מאוד מאוד גדול בשמיים. מייסרים אותו על כך, אין בגוף ואין בנפש. אני רוצה להגיד לעם ישראל, אין זמן. השעון נעצר כבר נגמר. הגאולה כבר התחילה. מי שעל הרכבת הרוויח, מי שלא על הרכבת לא יצליח לעלות. לחזור בתשובה מתוך אהבה. אין צורך בייסורים. כל הגאולה שלנו תלויה בחזרה בתשובה מתוך אהבה, מתוך חסד, באמונה תמימה, פשוטה. לחזור כבר היום. משיח בן דוד רוצה להתגלות, הגאולה תבוא ותלויה בכל אחד ואחד מאיתנו.